שלום לך. שלום וברכה. תשמע, באומץ רב התייצב השבוע שר המשפטים יריב לוין מול המצלמות, שטח את הרפורמה החדשה במערכת המשפט. אפשר לומר שמבחינתו אתה ציוות החלומות כיושב ראש חוקה, חוק ומשפט, כעושה דברו, מקדם את הרפורמה, בטח עבור שניכם ובטח עבור ציבור מצביעי הימין, אבל עד כמה באמת הרפורמה הזו תצליח לצאת במלואה בפועל? טוב, אז כמובן חשוב לדעת ולומר, יש פה רפורמות, זה, להגיד רפורמה זה ביטוי קטן, כן. זה רפורמות, אלו תוכניות, יש את התוכנית כמובן חוק וצדק שאנחנו בציונות הדתית הצגנו לפני הבחירות, יש את התוכנית של השר לוין, ובסופו של דבר, ויש הרבה תוכניות שהסתובבו בשיח בימין, ולא רק בימין צריך לומר, זה פעם היה לא רק אג'נדת ימין, לתיקון מערכת המשפט, להשבת הריבונות לעם, בצורות שונות, שבסופו של דבר יתמרכזו ויגיעו למקום אחד ויצאו מהוועדה בנוסח הסופי. אבל הנה מנסה חבר הכנסת בני גנץ, השר לשעבר, מנסה להושיט לכם יד ואומר, אני רוצה לקיים איזשהו דיון פתוח על החוקים שאתם רוצים לשנות. בדיוק בשביל זה, בוועדה, בשביל זה קיימת כנסת, בדיוק בשביל זה קיימת ועדת החוקה, חוק ומשפט. ובכנסת מנהלים דיונים בהרבה מאוד רמות ובהרבה מאוד שלבים, וזה בסדר גמור, אבל יש עיקרון אחד שעליו אין דיון, ולא יכול להיות דיון. הריבונות חייבת לחזור לעם. יש כל מיני אנשים, ואני אפשר להתייחס כמובן גם לאהרון ברק, שהחליט לחזור ולנפנף בדגלי מלחמת האזרחים. יש כאלו שאומרים, אם אתם לא תיתנו לאוליגרכיה קטנה, לקבוצה קטנה שממנה את עצמה, שמנציחה את עצמה, את המפתחות למדינת ישראל, ללכת נגד העם, נגד הריבון, פשוט. Yeah. אם אתם תיגעו בדבר הזה, תנסו להזיז את הגבינה הזאת, שאנחנו השתלטנו עליה שלא כדין, זה מלחמה, זה טנקים, זה לצאת לרחובות. אז אתה אומר שאתם תאפשרו לבני גנץ את אותו השיח שהוא רוצה לקיים. הזכרת כבר את אהרון, אם כבר הזכרת את אהרון ברק, אז אני רוצה לשאול אותך, כי הוא מתראיין בסוף השבוע על איילה חסון, והוא אומר לה, אם אני הייתי יריב לוין, אני הייתי מחכה שבוע-שבועיים, למה דווקא עכשיו, למה ערב המשפט, תחילת הדיון סביב סוגיית דרעי? אם אני הייתי בית המשפט, הייתי מחכה לא שבוע-שבועיים, אלא שנים רבות. לא בית המשפט, שהייתי... הוא אמר אם הייתי יריב לוין. אני אומר, כן. מה שהוא אמר הבנתי, מה שאני אומר. אם אני הייתי בית המשפט, הייתי מחכה שנים רבות, אולי לנצח, לפני שהייתי חושב שיש לי זכות להתערב בחוקי יסוד, או באיך מרכיבים ממשלה בישראל. ובית המשפט לא מחכה ולא ממתין לאף אחד. ואהרון ברק שמדבר על לחכות, שמדבר על שיח או הידברות או לא בכוחנות, עם מי בדיוק הוא ניהל שיח לפני שהוא לקח את כל הסמכויות האלו לבית המשפט? כן. עם מי, איזה דיון ציבורי התנהל בנושא הזה? לפני שהוא הודיע לנו שיש חוקה, שהוא קובע את התכנים שלה, שהוא יבטל על בסיסי החוקים, הוא קיים דיון ציבורי, התקיים על זה דיון בוועדת החוקה, התקיים על זה דיון בכנסת, התקיים על זה דיון בעם, שום דבר. לפני שהוא החליט שיש לו את היכולת לדון בסבירות של נבחרי ציבור, התקיים איזשהו שיח או הידברות, אז לא. אז מה שקורה זה כזה דבר. בית המשפט ואהרון ברק בהחלט הוביל את הקו הזה. לקח לעצמו את כל הסמכויות מהציבור ומהעם, שהוא הריבון, לקח בלי דיון. עכשיו, כשהעם התעורר, סוף סוף. אז כמה יודעים לשאול אותך על עניין התזמון, אם היה איזשהו מסר או חשיבות לעובדה שזה קרה בסמיכות לתחילת הדיון סביב סוגיית דרעי? אני חושב שזה קרה בסמיכות לזה שהוקמה ממשלה, לזה שיריב לוין נהיה שר משפטים, לזה שאני נהייתי יושב ראש ועדת החוקה באותו יום, וכשאפשר להתחיל לעבוד. כן. לזה זה התחיל. ונשאלת השאלה, למה כאשר הממשלה, העם, הריבון, רוצה להתחיל לעבוד ולהחזיר לעצמו את הכוח, כן. מגיע בית המשפט ואומר, לא, אני אמנע את זה ממכם, אני אמנע ממכם לחוקק חוקי יסוד, אני אמנע ממכם למנות שרים. אתה רוצה אולי מכאן לשלוח איזה שהוא מסר הרגעה לכל אותם אנשים שמפגינים עכשיו בהבימה ומרגישים שהלכה להם המדינה? אנשים שחושבים שהולכים לפגוע בזכויות של פלוני או של אלמוני, של קבוצה או של מיעוט, יכולים להרגע. אין שום תוכנית כזאת ואין שום רצון כזו. הממשלה הזאת לא תפגע באיש, איננה מעוניינת לפגוע באיש, איננה מעוניינת לשלול זכויות מאיש. מלבד זכות אחת. זכות אחת, ומי שלחוץ עליה שיצא ויפגין. זכות אחת אנחנו מתכננים לשלול. את הזכות שמונחת בטאבו, כנראה, בבית המשפט העליון או אצל גופים אחרים, לשלוט במדינה בלי לנצח בבחירות, בלי לעבור את התהליך המתיש הזה של לפנות לציבור ולקבל את אמונו. הם רוצים לשלוט בלי לקבל אמון מהציבור, ואת הזכות הזאת
אנחנו ניאבק חזק מאוד וניקח חזרה לעם. אגב, למה לא הזכרתם ברפורמות את פיצול תפקיד היועמ"ש? אז א', שוב, כמו שאמרתי, בתוכנית חוק וצדק זה ודאי מופיע, העיסוק בנושא יגיע. אני להבנתי, וכך גם נאמר על ידי שר המשפטים, אנחנו מדברים על הדברים שאמורים להיות באמת בטווח הזמן הנראה לעין במושב הקרוב, פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. כן. זה מהלך ארגוני מאוד מאוד גדול, הוא דורש הערכות, ובוודאי שצריך, לפני שעושים צעד כזה, צריך לוודא שבית המשפט לא מתערב בחקיקה שנדרשת לעשות את זה. בשביל זה צריך מנגנון כלשהו של התגברות. צריך לוודא שהיועץ המשפטי לממשלה משתף פעולה עם הדבר הזה, ולכן צריך את היועצים המשפטיים למשרדים למנות בדרך שכזו. יש הרבה דברים, צעדי הכנה שצריכים לעשות לפני פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. אוקיי. יש מי שיאמר בעניין כל הרצון שלכם לרפורמות במערכת המשפט, מ-1992, בג"ץ פסל 22 חוקים ותקנות, הבחנות כאלו ואחרות של הכנסת, על מה זה זעקת הגוואלד. אז א', מי שטוען... מתוך אלפי חוקים, כן? מי שטוען את הטענה הזאת, מן הראוי שיסביר אם כך, אז על מה הגוואלד. זאת אומרת, אם מדובר במקרה כל כך נדיר שבג"ץ מבטל חוק, אז מה אכפת לכם שנגיד, טוב, אז את אותם מקרים נדירים, אל תתערב. זאת אומרת, אם זה כל כך מעט, והאמת היא שהם יודעים, כל האנשים שנוקטים את המספר הזה, ואגב, הוא לא מדויק, אבל כן. הוא כבר נכנס לשיח, אפשר להתייחס אליו, כן. אבל הוא לא מדויק, הם יודעים שלא מדובר ב-22 חוקים. מדובר בכל חוק שמגיע לשולחן הכנסת, שמחוקק מראש בתחת האיום והשבט של בג"ץ, אנשים שיושבים ומגיעים לדיונים בכנסת, חברי כנסת, מראש רק כדי להכין את הטיוטה לבג"ץ, הם באים ומדברים כדי להשתמש בשירותי הקלדנות של ועדות הכנסת, כדי שינסחו להם טוב את הטיעונים לבית המשפט העליון, ובעצם כל הדיון בכנסת הופך להיות עקר. כן. והנושא הזה הוא נושא המהותי. ועליו חשוב לדבר ובו צריך להתמקד. הכנסת הקודמת, אני אביא את זה כדוגמה, ואני חושב שבשנייה שרואים את הדוגמה הזאת, כולם מבינים את הבעיה. כן. היה נושא ששבעה חודשים קואליציה ואופוזיציה לא הניחו מסדר היום, הוא היה משבר קואליציוני אחרי משבר קואליציוני, זה חוק האזרחות הוראת שעה. הדבר הזה השבית את הכנסת. מכל הכיוונים. במשך שבעה חודשים התקיימו דיונים, בסופו של דבר הגיעו לנוסחה שעליה הצביעו מעל 80 ח"כים. חוץ ממרץ והמפלגות הערביות שהתנגדו, וחוץ ממפלגת העבודה שנמנעה, בכל המפלגות הצביעו בעד. מה בג"ץ עשה לדבר הזה? הסכמה סוף סוף שהגיעו לה בכל חלקי הבית, פותח אותה עכשיו מחדש ואומר, תריבו שוב. אם אנחנו לא נגיד בצורה ברורה שהעם הוא הריבון, לא נוכל להגיע לשום הסכמה בכנסת. חבר הכנסת רוטמן, שאחת מהביקורות הכי גדולות שיש לעם, חלק מהאובדן המאוד גדול, חלק מאובדן האמון המאוד גדול של העם במערכת המשפט, היא גם האכיפה הבררנית והרדיפה של הפרקליטות. וראינו מה עושים לגל הירש כבר 8 שנים, וראינו מה עשו לשרי משפטים בעבר, מיעקב נאמן וכהנה וכהנה. איך אתם הולכים לטפל בזה? טוב, אז כמובן יש, במסגרת התוכנית של חוק והצדק שלנו, כמובן שיש את גוף הביקורת, גם הוא דורש תיקון ודורש חיזוק ודורש האחדה. אבל שוב, אני רוצה להזכיר, אפשר לדבר ואפשר להגיד למה אתם לא מקדמים. ואז אנחנו יכולים להיזכר שמי שהיום יושב ראש הכנסת, אז היה שר המשפטים ושר הבט"פ, אמיר אוחנה, הוא היה בשני התפקידים, והוא ניסה לקדם ועדת בדיקה לעניין מח"ש. הדבר שמפריע לכולנו, שכאשר שוטר נוהג באלימות, אנחנו מתלוננים למח"ש ורוצים לדעת שהנושא יטופל, והנושא לא מטופל, כי מח"ש פורקה על ידי רוני אלשיך ושי ניצן. הוא אמר, אני רוצה להקים לזה ועדת בדיקה. מי חסם אותו? מי יצר את זה? היועץ המשפטי ובג"ץ. עצרו את הבדיקה, רק את הרצון לבצע את הבדיקה. אז איך אפשר להתחיל להוביל שינוי במח"ש, או להוביל שינוי בגוף הביקורת על הפרקליטות, כל זמן שבג"ץ חוסם את הדברים האלו? אז המערכת פה נותנת... לא רק מח"ש, אגב, אנחנו רואים רדיפות אחרי שרי משפטים. אגב, גם אילת שקד אמרה שהיא לקחה לעצמה 24 שעות לחשוב אם היא בכלל רוצה להיכנס לתפקיד שרת המשפטים, מחשש שמא המערכת תרדוף אחריה ותמציא לה תיקים. אנחנו לא רוצים לחיות במדינה כזאת. נכון, ולכן, כדי שאנחנו נוכל לפתור את זה, אז היה המחשבה שאפשר לפתור את זה ולהקים מנגנוני בדיקה וגוף ביקורת, וראינו שבית המשפט והיועמ"ש מצופפים שורות. כשאתה מנסה לפתור את הבעיות שמציקות לאזרחים כולם, במח"ש ובפרקליטות ובגופי האכיפה, בא בית המשפט ונותן להם שכפץ, נותן להם הגנה, ואומר, אני לא מוכן שאפילו תבדקו, אפילו תקימו ועדת בדיקה, אני לא מאשר לכם.
זה מה שקרה לאמיר אוחנה. אנחנו את הלקח למדנו, הציבור למד את הלקח, הציבור שלח אותנו עם משימה מאוד ברורה, ואותה אנחנו מתכננים לבצע, להשיב את הריבונות לעם, ולדאוג שמערכת המשפט תעבוד עבור מדינת ישראל. אוקיי, אז אולי לסיום אני רוצה לשאול אותך, כי ראינו אתמול את קרים יוניס, המחבל שרצח באכזריות חייל, צפוי להשתחרר מכלא הדרים, ראינו את החגיגות שהיו בכפר קרה, סביב שחרור המחבלים, אתה אמרת שאתה מתכוון לעלות חוק לשלילת אזרחות של מחבלים ישראלים, מה קורה עם זה? אז החוק הזה הונח על שולחן הכנסת, זה אחד החוקים הראשונים שהונחו, ואחד החוקים הראשונים שקודמו. פניתי בעניין הזה ליושב ראש הקואליציה, לחבר הכנסת אופיר כץ, גם הוא חתום על הצעת החוק, גם הוא רוצה לקדם. פנינו בנושא הזה לאופוזיציה, כי כרגע הכנסת לא מקדמת חקיקה פרטית, אלא אם בהסכמת קואליציה אופוזיציה. אנחנו ממתינים לתשובתם, אנחנו לא מצליחים להבין למה היא עדיין מתעכבת, אבל אנחנו מקווים ובטוחים שבנושא הזה לא צריך להיות לא ימין ולא שמאל, הנושא הזה איננו במחלוקת. איש איננו חושב שצריך להמשיך להחזיק כאזרח וכתושב מי שמקבל משכורת מהרשות הפלסטינית על זה שהוא רצח בנו. והדבר הזה אני מאוד מאוד מקווה שיקודם, עם האופוזיציה או בלעדיה, אבל זה יקודם כך או כך. כרגע זה מונח על שולחן הכנסת, ואנחנו מקווים לקדם את זה בשבוע שבועיים הקרובים. חבר הכנסת שמחה רוטמן, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה. תודה רבה.